היום חברים, ואני אומר לכם את כל סדרת הפופ שלי ועוד דברים, לא, וזה פופ ממש ענק, שהוא בקרטון הוא ממש ענק, ממש ענק. אלוף אתה ים. וגם הוא ממש ענק, הם באותו גודל שהם ים אתה אלוף. ואני קניתי מק 2 בגלל שהם ענקים. וסתכלו, זה החתול שלי. ולהראות לכם את הניטנדו. כן, הבאתי לכם את הניטנדו. אתם זוכרים? אתה חושב שגם אביאל עובר את זה, אבל אביאל הוא ילד אחר. ותעשו לייק ותרשמו לעבוד ותחזר לכפתור הפעמון. ואני ממשיך. ותתנו תגובה, תכתבו ים האלוף, ורווחה חמוד. ואני ממשיך. ברוך הבא. ממשיכים. ועכשיו, תסתכלו, זה... רגע ים, בוא נעשה הגרלה. מי שרוצה ללכת אלינו הביתה, אז אנחנו נמצאים ברב קוק, מול קיץ מאי, אנחנו בשער לבן, ואנחנו במדרגות, ואנחנו נסתיים איתכם אם אתם רוצים. זה פרס שאף אחד בחיים, אפילו יוטיובר מבוגר אחד לא עשה את זה. בבקשה תעשו לי 5,000 לייקים בשביל שאני אקבל את היהלום. בסדר? ים, אין יהלום. בגלל, בהגרלה. לא מה זה? האדום. כן, ים, בוא נספר להם בוא נספר להם ההגרלה שאנחנו עומדים לעשות. ההגרלה תעשה עוד שבוע, ואנחנו חייבים עוד פעם להגיע ל2,000 לייקים. אני מקווה שנעמוד בזה. עכשיו אני חייב 5,000 לייקים ו10,000 סאבים ים, זה הרבה מדי. ו5,000 רשומים. ככה אני אקבל את היהלום הכסף, נכון? ים, כן, אבל ים, זה הרבה מדי. בוא נגיד 2,000 לייקים, 3,000 תגובות ו2,000 סאבים. ותירשמו לערוץ ותחזור כפתור פעמון, ועדיין לא סיימתי מסתיים. זה סרטון קצת ארוך. בואו איתי ותסתכלו מה זה. לא יודע, לא מכיר אותם. משהו מאוד טוב. ים, אתה יותר מדי מהיר. אתם יודעים שים ממש מהיר? הוא ממש שווה מהיר, תאמינו לי. הוא עוקף אותי בוודאות. זה הארון של... לא התבלבלתי. זה התיק של אח שלי, שאני ממש אוהב אותו. את מי אתה אוהב? את אח שלי. נכון. הנה, רוצים... ים, אני מראה אותם. הנה, שלום, זה אני. הנה ים. ים, אתה מהיר מדי. וזה ניטנדו סוויץ' 5. אתם יודעים כמה הוא יהיה? 245 שקל. לא, הוא עלה 230. לא, הוא עלה 250. כן. רוצה לשחק תופסת? וזה החתול החמוד שלי. כן, הבאתי לכם. תשבו בערוץ אם הבאתי לכם או לא. את החתול. שכחתי. ים, רוצה להגיד להם ביי? צוחקת איתה. לא. רוצים. זה קצת ארוך. זה 3 דקות ו41 שניות. וזה הלגו. וזה כדור של אח שלי. ואסור לי לגעת בקשור של אח שלי. וזה אופנוע מטורף של אח שלי. אופנוע מטורף. וסתכלו, זה הסדרת פופים שלי. וזה... אוקיי, הנה ים עשית את זה. טוב, ים, עוקבים אחריך. תסתכלו, זה הגעליים של אח שלי. גם תרשמו לי בערוץ. ים, תגיד סיום, די, זה הרבה זמן. תגיד... יאללה ביי. ותרשמו ערוץ ותחסו על כפתור הפעמון ותתנו לייק. יאללה ביי.